שלום לכולם. היום אנחנו רוצים לספר לכם מהי המעלה של הוויתור, המעלה הנשגבה הזאת, שאין מי יתאר, רק מרוויחים. בחור נער בר מצווה, מספר על עצמו, חצי שנה לפני בר מצווה, ניגשתי עם אבא לרב בית הכנסת, לראות איזה פרשה תהיה הפרשה שלי. והרב בודק, ויצא פרשת עקב. אמרתי לאבא בשמחה, אבא, אני הולך ללמוד את כל הפרשה. אבא כל כך שמח, שמחה עצומה. ידעתי שזה הולך להיות קשה, אבל אמרתי אף על פי כן, להתגבר על עצמי, עשיתי כל המאמצים, ללמוד את כל הפרשה. והתחלתי ללמוד עם הרב של בית הכנסת, התחלנו ללמוד. בהתחלה זה היה קשה מאוד. צריך להבין גם, אומר לכם, גם הגבאי הבחור הזה, הוא היה בחור שהיה לו קשה למידה. עוד יותר סיבך את העניינים. בהתחלה הסקתי למילים, מסובכות, לא הבנתי מה עולה, ימין, שמאל, היה כיף תשיבול בקולים. היה קשה מאוד, גם הקריאה, גם הטעמים, הכל הלך. על הפנים. אבל פי כן, המשכתי והתמדתי, ולאט לאט התקדמתי, והתקדמתי, והתקדמתי. הגיע חודש לפני הבר מצווה. אבא בא להיכנס הביתה, נכנס הביתה, באתי לקפוץ עליו, לחבק אותו. פתאום אני רואה שהפנים שלו ממש עצובות. אמרתי, אבא, מה קרה? אמא כבר ראתה שכבר קרה איזה אסון, קרה איזה משהו איום ונורא. מספר אבא, ניגשתי לגבאי להזכיר לו שעוד חודש, הבן שלנו יש לו בר מצווה, ואמרתי, אתה זוכר? כמובן הגבאי אמר לי, כן. כבר חודש, כבר חודשים, כבר לפני זה וסגרנו איתו שזה יהיה השויקת הפרשה הזאת. טוב, פתאום הגבאי תפס את הראש שלו, אומר, אוי ואבוי, מה קרה? פתאום אני נזכר שהבטחתי לאיזה זקנה, מסכנה אחת, קשישה, שהנכד שלה גם, הוא לומד את כל הפרשה, והוא יעלה פרשת עקב. וזה מה שקרה עכשיו, אני לא יודע מה לעשות, אחרי שכבר למד את כל הפרשה, וכבר קבענו איתם. אמר הבחור, הנער במצווה, אני מוכן לוותר אבא, אני לימד פרשת ראה. אבא הסתכל עליהם מופתע, היה פשוט בהלם. אנחנו לרב של בית הכנסת, להגיד לו עכשיו שצריך ללמד אותו פשוט ראה. אמר הרב בשמחה, דע לך, שבביתור לא מפסידים. מיד ניגשתי ללמוד עם הרב את פשוט ראה. הכל להתחיל מההתחלה. ואני מתחיל ללמוד ואני רואה שמתחיל לרוץ, המינים רצות לי, הכל הולך כמו שצריך. ראיתי לפניך היום, ברכה, וכללה, הכל רץ, הכל השתבח שמו. בתוך שבועיים כבר, הכל כבר היה שוטף, כבר... אפילו הרב היה כל כך מופתע, איך יכול להיות? באתי לאבא, סיפרתי לו, אמא, אתה יודע, אני כבר, הפרשה, כבר היא רצה לי, והכל, אפילו יותר קל לי מהפרשה קודם, אפילו יותר מעקב. אבא הסתכל מופתע וחייך ואמר, נו, נסתרו את דרכי השם, אי אפשר להבין כלום. הגיע הפרשת, ראה, וקראתי אותו כמו שצריך, בטעמים, בניגונים. הרב של בית הכנסת, שיבח אותי כל כך, קצת היה לי קצת, הייתי נבוך, ברוך השם, הכל היה כמו שצריך. שבוע אחר בר מצווה, אמא שלי התגלתה למחלה, והיא התחילה להיות חולה, והתחילה טיפולים לבית חולים, וסיפורים, בלגנים, השם ירחם ויציל. חלפו 4 שנים, אמרתי לאבא, אבא, את היום הולדת שלי אני רוצה לחגוג בשבת אצל אמא. וברוך השם, משתבח שמו, היינו שבת, אמא מאוד שמחה. באותו בית חולים היה רב גדול, חשוב ביותר. כל החסידים שלו היו איתו בבית החולים, הרב קצת הרגיש לו טוב. הרב היה צריך לקרוא את הפרשה, זאת הייתה פרשת ראה. הרב הרגיש טוב. ואחד החסידים שאל אם יש מישהו שיודע לקרוא פה בתורה פרשת ראה. עזרתי אומץ ואמרתי, אני יודע לקרוא את הפרשה. הרי זאת הפרשה של הבר מצווה שלי. זה שאני יודע. התחלתי לקרוא בטעמים ירושלמיים, כמו שצריך, בניגונים. אחרי סיימתי את כל הפרשה, כולם צעקו חזק וברוך. הרב כל כך שמח מהקריאה ואמר לי, בחור צעיר, תגיד לי, מה אתה עושה פה? הוא סיפר שאמא שלו פה חולה שנים וטיפולים וזה, המטה שלו לא טוב, השם מרחם ויציל. הרב אמר, תשמע, יום ראשון בא לפה דוקטור מחוץ לארץ, דוקטור שקשה מאוד להשיג אותו, יחידים רק מגיעים אליו. אני אצווה עליו, אבקש ממנו, אם הוא יכול, אחרי שיבוא אליי, יגיע לי, יבדוק את אמא שלך. באמת, יום ראשון הגיע. הדוקטור מגיע לאמא שלי, בודק אותה. מיד מאוד הוא כבר הבין מה הבעיה אצל אמא שלי. והוא בדק את כל התרופות שנותנים לה, התחיל לצרוח על כל הרופאים, ותגיד, אתם נורמלים? זה התרופות שאתם נותנים לה? אם היא תמשיך לקחת את התרופות, את הטיפולים האלה, היא תמות! וככה הרופאים מאוד הזדעזעו, הרופא הראשי שלה, שבודק את אמא שלו, מאוד הזדעזע, וזה, הלכו לפי מה שהדוקטור אמר, שינו את כל התרופות, וברוך השם, היא הבריאה, פשוט לא יאומן. שבוע עבר, מרגישה אמא יותר טוב. עובר עוד איזה חודש, יותר טוב, כבר יוצאת מהבית חולים כבר. כבר הגיעו החגים, כבר התחלנו לחגוג כמו שצריך, לחזור למה שהיה פעם, לחגוג את החגים,
בשמחה, רש בני עצרת. האבא עשה הודעה לבורא עולם. הבחור מספר, אני ביקשתי לספר סיפור קטן. וסיפרתי את כל זה, אתם זוכרים מה היה לפני 4 שנים? שהיה פרשת עקב, ואני ויתרתי, ולמדתי את אחרי שלמדתי 5 חודשים, אבל פי כן, שכבר לא, שהיה מישהו של בר מצווה, ולמדתי פרשת ראה, ויתרתי. רואים מה היה, מה קרה? וסיפרתי מה שקרה, שהדוקטור הגיע, שקראתי להם בתורה, וכל הסיפור. רב את הכנסת, שולמת לבר מצווה, אמר, אתה רואה? אתה זוכר מה אתה חלפת לפני 4 שנים שלא מפסידים מביטור? תראה מה הרווחת. מכאן אנחנו למדים כמה שאדם הוא מרוויח מהביטור, כמה שנראה לי שאני מפסיד, ומה, זה לא בסדר, ואיך הוא קורה ככה, ומה קרה, אבל באמת תדע לך, כשאתה מבטר, בחיים אתה לא תפסיד, אתה רק תרוויח.